אומר, והגזל, לכן צער בם. אומר שבדורי, חוץ מלילה, את אשר מצוות השם לקיים, כן? חוץ מזה שבלילה אני צריך לסגור את הבית, כי אני ואשתי נכנסים לישון, אז דלתותיי פתוחות המה. הדלתות היו פתוחות. אני אקח את עצמי, דוגמה, היינו גרים בבלוק 16 משפחות, 4 בקומה, הכל היה פתוח. הכל היה פתוח, הדלתות, לא היה צריך מזגן. הרוח נכנסת ממנו אליו. היו רוצים לקחת משהו, אחי, חסר לי מהמטבח, לוקח, הולך, בהכל. לא נוגעים במה שלא שייך להם. והיום יש לו רב בריח, רב, צילינדרים, מנעולים, מצלמות HDMI, RRP, ופורצים לו, וגונבים לו, ולוקחים לו. אומר דור של גזלנים, שלא לימדו אותם בבית ספר האמריקאי מה זה אבון גזל. כי אצלנו גזל בתורה שווה צער. כי גזל זה גימל, 3 ימים לבכי, שמותר לבכות על אדם שנפטר, אסור יותר. מי שבוכה יותר, יבכה גם שנה הבאה. זין זה 7 ימי שבעה. ולמד זה 30 ימי אזכרה. שכל הגוזל רואה צער בביתו. והם אנשים נופלים בגזל בלי לספור אף אחד. והוא מצדיק, אומר פשטויות, הגונב בגנב פטור. הוא נכנס לחנות והוא גונב. והוא מצדיק את הגניבה שלו. הוא עוקץ אנשים בשביל כמה תמונות באינסטגרם. הוא עוקץ אנשים כדי לחיות ושהם ימותו מזה שהוא חי.